הצטרפו כולם לאתגר הקיץ השנתי שלנו. תפיסו את אלוף אכילת הנקניקיות שלנו ותוכלו לזכות בפרס הכספי. יש לנו מתחרה? בואי, אלי! חתולה שחורה. החתולה החמקנית הזאת גונבת מתחרות נקניקיות? אולי פיטר פארקר זקוק לחופשה, אבל ספיידרמן לעולם לא נח. רק צריך לגמור את זה מהר. כדי שאוכל לחזור לבית עם הנקניקיות. אתה שוב? תראי חתולה, יש לי רשימה ארוכה של מטלות להשלים, ולך יש, לא יודע, צמר לשחק איתו? אז אולי פשוט תחזירי את הכסף ונסגור את הסיפור. או, חמוד שלי. חשבתי שאתה כבר מכיר אותי טוב יותר. למה יצרתי קשר עין? כוחות המזל הרע שלה. זה בטח שטויות. אני כבר החלטתי שזה הולך להיות הקיץ הכי כיף ב... היא בהחלט תזכה בתחרות כוחות האלח עם העצבנים. אני בטוח שיהיה בסדר, כאילו כמה זמן כבר המזל הרע שלה ימשיך. אני רק מקווה שמייז לא משתעמם בינתיים. נהדר. סוף סוף תפסתי אותה! אוקיי, חתולה שחורה, היה נחמד. שקר. אבל יש מישהו שבטח משתעמם מלחכות לי, אז תני לי את הכסף. אתה לעולם לא לומד, אה? רגע, מה? רואה? ככה זה מרגיש. זה מעצבן, נכון? אז תתכונן, ממש להתעצבן! גמרנו עם המזל הרע. עכשיו נקרא לשוטרים, נחזיר את הכסף לנקניקייה המדברת. אני לא מאמין שאמרתי את זה. ונציל את מה שנשאר מהיום המושלם שלי. טוואפ? אף פעם לא יוצא לי צליל של טוואפ. יופי, נכנס לכל האקדח הקורים. זאת תהיה זחילה ארוכה בחזרה לחוף. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.